אחד היה. אני לא לחוצה, אבל אני רוצה למצוא אותם. מה? אם את מחפשת במקרר את המשקפיים של שירה? איוש, מה שלומכם? איך אתם מעבירים את התקופה הזאת ואת הזמן הזה? חג 1 באפריל שמח לכולם. זה זמן מטורף למתיחות. אנחנו עכשיו הולכים לבחור קורבן. כל אחד מכם הולך לבחור מישהו שהוא רוצה למתוח אותו. אני אראה לכם גם את מי אני בוחרת. כעבור שעה. שירה! אוקיי, אני בחדר של שירה. שירה הלכה ואני בחדר של שירה. תקשיבו, אני עכשיו בחדר של שירה. אני יכולה למתוח אותה? אני יכולה לעשות משהו. מה נעשה, אבל מה נעשה? איזה מתיחה נעשה? איזה מתיחה נעשה? מה נעשה? מה נעשה? ראיתי אותה מהחלון. כדי לראות, צריכה משקפי ראייה. בוא נעשה להם משהו. טוב, זה לא יפה. אני מחביאה אותם. והיא תחפש, והיא תחפש, והיא תחפש, ולא תמצא. אני אתקן אתכם גם עם משקפיים. ועד אז, יאללה ביי! לאחר שלייב המתיחות שלנו ב-1 באפריל נגמר, החלטנו לעשות ערב סרט בסלון. הכנו פופקורן ודברים טעימים. ובאנו להתחיל בהקרנה. אבל אז שירה נזכרה שכדי לראות סרט היא צריכה משקפי ראייה. היא הלכה לחפש בחדר וכמובן שלא מצאה אותם. בום! כל הערב סרט פוצץ. אני לא פריירית. כן, בשנייה שקלטתי ששירה מתחרפנת, פתחתי את התוכנה שמצלמת בזמן שהטלפון סגור, ככה לא חושבים לי, וצילמתי אותה, כמובן. המשקפיים הם נושא די רגיש עבור שירה, מאחר שבחודש האחרון היא איבדה כבר את המשקפיים הקודמים שלה. אמא שלי נאלצה לקנות לה משקפיים חדשות, ולכן גם אמא שלי וגם שירה היו מאוד מוטרדות מאיבוד המשקפיים שוב. אני כמובן הייתי שם בשביל לחמם את האווירה ולהפוך את הכל לדרמה. אם הייתי אומרת לכם שיום יבוא ואימא שלכם תחפש את משקפי הראייה של אחותכם הקטנה בתוך פח הזבל, איך הייתם מגיבים לזה? אני מניחה שככה. ככה הייתם מגיבים. ומה אם הייתי אומרת לכם שהיא לא תחפש את זה רק בפח הזבל, אלא גם במקרר? אמא, לא מחפשים משקפי ראייה בתוך מקרר או פח. וזה לא הכל, חברים, זה רק ההתחלה של ערב הזוי לחלוטין. קיצר, צפייה מענה, תהנו. מה הבעיה שצריך לסרט בלי משקפיים? יש סיבה שאני צריך את המשקפיים. ופה בצדדים בדקת שזה לא נפל? כן. זה סיוט. לך את הפריקוס. הם לא תפלות, אבל לפעמים הם עזור. עכשיו, מה? לא, לא, לא. גם ריגנתי את כל המיטה ואני אמרת לך שהוצאתי את הכל. אז מה? אבל מה שאת רואה זה לא מה שמישהו אחר רואה. כן, אבל כשבדקת אולי בארון? כן, בבקרי. לבדוק? או, תשמע. אורו, בוא נכנע את הטלפון שלה כדי שיהיה לה שתי ידיים לעזור לך, עודה לך קסטל. יש לנו עם משקפיים. איכן? אחרי אלפי דמעות. אם את מחפשת במקרר את המשקפיים של שירה? למה שתחפשי? אולי בתוך הקופסת פסטה, כי הכינה פסטה. לא, לפסטה זה היה יכול. לפח, לדוריטוס, מה אתם עושות? אתם נכנעת לאמונות התפלות של אימא? ואת הופכת עכשיו כוס? איזה עצבון, אימא לה!
כששירה עצבנית במיוחד. יש פה נאצ'וס ויש אבוקדו ואנחנו עושים עליו סרט, אז בואי. למה החצובות שלי? משקפיים אצלך? שקרנית. הסדר שלי משקפת כי אם אצלך זה אחד והפילים. חברים, זה הצליח, שירה התחרפנה פה 40 דקות, בום! היי, טוב, לא היה לך משקפיים. כן. טוב, אני מנתיים אקח לך משהו חדש להחביא. בואי, בואי, תראי. בבקשה. פותחת מקררים, הופכת כוסות! כוסות, את הפך! שירה, את הפך את הכוסות, את הפך את הכוסות, את יודעת כמה קיצוני זה... מה את השומעת? מה את עושה? מה את אומרת? אז מה? מתחתי אתכם. אנחנו נאחד כוחות. תפי נקמה. שירה, אני אעזור לך. ממש לא. אני כבר לא יודעת בכיתה ה' שאפשר למתוח אותה שאת מתה אם תיפצה במאכל. שירה נכון, אבל את ילדה בת 14 שנמתחה שהמשקפיים שלה והיא חיפשה אותם בתוך המקרר והפכה כוס עם המימולות שלה. תיזהרו לכם, אתם לא מחבלות לי בדברים. שפי פגיעה. שום פגיעה לא תהיה. לא? ולא. ואיך תתעדו אותה? לא יודעת. אוקיי, אני אומר עכשיו לחשוד. כן, בנות משפחת יעקב. בהסגר. היי. אז זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. מה זה? את לא רואה שזה מצולם? מה אני מוכנה? לא מעולה את זה, אבל... בטח שכן. חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אם כן, תתנו לייק לעוד דברים. שהיא תראה שאנחנו אוהבים אותה. 10,000. עכשיו. פותחת את זה בעריכה. זה לא נחתך. עכשיו דחוף. ביי, אני אוהבת אתכם לפני שתתחילה. שירה! מה את עושה משוגעת?
אז אמנם נגמר הסרטון, אבל לא נגמרו הסרטונים. הנה לכם שני הסרטונים שאני ממליצה לכם עליהם, הסרטון האחרון שלה, והעיגול הרשמה לערוץ שלי. פשוט קליקו עליו ותירשמו. אז עכשיו אנחנו נעביר ביחד 20 שניות, כי ככה זה עובד. חסטיים, קדימה, תלחצו, תלחצו ותראו, תענו, תענו. יש המון תוכן בתוך הערוץ, למה שלא נענה יחדיו?